ברוכים הבאים לסנדוויץ' ברח. אוי, רואים הכל שחור. אחרי שעשינו ווייט בלנס, בואו נצלם את המקום האגדי. אלה הלחמי עוגה, מיונז, קצת חריף וחרדל. כבוד החסה, נא לא לבקר. וזוהי ברכה. ברכה, תני שלום לקבוצה. כמו שאתם רואים, אפילו בסן פאולו, זה אחד הסנדוויצ'ים. ועם זה וזה, בשם, ממש טעים. מילה מהרזידנט? ג'ינג'י, איך היה טעים? אנחנו פה במבצע סודי. ברכה כרגע מסדר את הרוטב. הוא רוצה לצלם אותה בפעולה פעם אחת. כן. כן? תני לנו איזה אהובי. מה זה אהובי? אהובי לא סתם. לא סתם כפרה. קבלו את הלחם, הופך לעוגה. גיא קנינג, סנדוויץ' ברכה, וודסוף. ואתה יודע הכל. הכל אתה יודע. קצת, עושים שלום לחבר'ה, נעלה להם את זה ככה שיראו, רואים את זה פעמיים בשבוע, הם נהיים רעבים. קבלו עכשיו בלייב נכנס בן אדם. טוב, נערוך את זה בבית. בתיאבון!